כל הדיינים, כל יושבי הבדים שמציעים בדים שמעלה, כולם מקבלים את המנוח שאנחנו מלווים אותו, סס ושמח רוכב הרבות כאשר ראה נפש צדיק ונקי. המפרשים שואלים בגמרא ראש השנה י"ח, שם כתוב, קשה סילוקם של צדיקים כמו חורבן בית המקדש. יש גרסה כשריפת בית אלוקינו, שצדיק נפטר, מסתלק מן העולם, זה קשה לקדוש ברוך הוא כמו חורבן בית המקדש, כמו שריפת בית המקדש. אז זה קשה. למה כתוב לפניכם, במועד קטן כ"ה, שקדוש ברוך הוא שמח כאשר בא אליו נפש צדיק ונקי. הוא שמח שזה קשה כמו שריפת בית המקדש. מתרצים, יש שני סוגי צדיקים. יש צדיק שהוא צדיק לעצמו. אין לו שום השפעה על אף אחד. וכמו שהיה נוח, צדיק לעצמו, יושב, עוסק בתורה, עוסק בתפילה, בקדושה ובטהרה, אשר ואשר חלקו. כשהוא מסתלק מן העולם, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו, חוכר הרבות, שש ושמח, ובוא אליו, אין צדיק ונקי. אבל, כאשר הצדיק הוא שייך לכלל, כאשר הוא מסכן את הרבים, מרביץ תורה ברבים, יושב על מידים, רואה הוראות מישראל, זה חיסרון בעם ישראל. שאחד ששייך לכלל הולך מאיתנו, זה קשה סילוקם של צדיקים, יותר מחובה בית המקדש, יותר משרפת בית אלוקינו. המנוח, צדיק הזה, הגאון הזה, רבי אלימלך, זכר צדיק לברכה, הוא היה שייך לכלל ישראל. מלבד מה שהיה יושב על התורה ועל העבודה, היה דבוק בתורה של אור החיים הקדוש. מלבד זאת, הוא גם כן היה שייך לכלל. ישב בבית הדין, ישב ופסק פסקים לפני כ3 שנים, שלח לי מכתב שהוא רוצה להמשיך בבית הדין, הוא יצא כבר לפנסיה. אבל יש מושג של דיין עמית. שלח לי, מה הוא כותב לי? שאני נהנה לשבת לפסוק פסקי דינים בין בעל מאשתו, כל מיני דינים שיש שם, אני נהנה בדבר הזה. ואני רוצה להמשיך כדיין עמית, למרות שהוא לא חייב, הוא יצא לפנסיה. ואני זוכר לפני 8-9 שנים, כאשר מינינו אותו בבת אמונים ודיינים, פשוט שני הרבנים הראשיים, שמינינו אותו להיות דיין, קם אחד מראשי השלטון, שר בכיר בממשלה, שהוא לא שומע תורה ומצוות, לא מבין כלום בעניינים של דיינים, אבל מינו אותו. הוא יושב לידי, הוא אומר לי, למה להצביע בשבילו? הוא קודם 65, 64, לא, עשו צעירים. חשבתי לידו, פחדתי להסביר לו, מה זה רבה? אדם שיש לו גיל מבוגר יותר, יש לו ניסיונות בחיים, הוא ראה הרבה בחיים, הוא גם שימש תלמידי חכמים, גדול שימושה יותר מלימודה. דווקא הוא, אותו ראוי לשים אותו בדיין. כל הכבוד לצעירים של דינאים, צריך גם אותם, אבל אחד כזה, זה יכול לתרום הרבה במערכת בתי הדין. זכרות ולא תתרים, שילמנו אותו, וגם הוא הצביע בשבילו. ואנחנו ראינו אותו כמה פעמים במערכת בתי הדין. ממש כל דיין שדן דין אמת לעמיתו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. תראו איזה מדרגה זו לדיין שיושב בית הדין ודן דין אמת לעמיתו. שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. וזה היה מנוח. הוא זכה היום שהוא נהרג על קידוש השם. כולנו מכירים מה שכותב הרמב"ם באיגרת שלו. כותב אדם שזכה להיהרג על קידוש השם, מסבירים המפרשים, הוא נהרג בגלל שהוא יהודי, לא הרגו אותו סתם. המחבלים הארורים האלו, מה שהם הרגו אותו בגלל שהוא יהודי, גם נראה יהודי. ברגע שהרגו אותו שם יהודי, אפילו כל העבירות שבידו ישר נכנס תחת כתפי השכינה. איזה זכות זו. אפילו, הוא כותב אפילו עובד עבודה זרה כירבעם בן לבד. הוא הגזים אפילו זה, אפילו הכי תחת כתפי השכינה. ספר הרוקח, אחד מהראשונים, 700-800 שנה, הוא כותב,